שורפת את החדר מספרת שהכל טוב חברים שלי מכירים אותי באמת אך לסף אחד לא מכיר אותי באמת וזה לא טוב אם נפלחתי אליך זה כמו לזכות בלוטו כל החברות בסטורי זה עושה לי פומו יש לי משהו אבל לא יודעת איך לקרוא לו יש לי רגע שעות כן אני לא רובוט אולי תגידו לי מי יסביר לי את עצמי להיכנס לחלומות שלי חי בתוך הדמיון שלי אני כל היום בשלי מעופפת לי בחללית איך כולם לא רואים שוב יוצא לי הביישנית רציתי רק לשים פס נכנסתי למונית אמרתי לא דרים בס ועכשיו אני מישהי אחרת אמרתי לעצמי אני לא חוזרת אבל שינוי לא בא ביום אחד נפגעתי יותר מפעם אחת ועדיף להיות זאת שלא מדברת זאת אני לא מצטערת אולי תגידו לי מי יסביר לי את עצמי להיכנס לחלומות שלי חי בתוך הדמיון שלי מי אני כל היום בשלי מעופפת לי בחללית איך כולם לא רואים שוב יוצא לי הביישנית שומעת את הכל בפנים